מה בדבר עצמאות כלכלית? בשבוע הבא תכונס הוועידה הלאומית החמישית לאנרגיה ותדון, איך לא, בגז הטבעי שהתגלה מול חופי ארצנו. במקום ייפגשו יזמי אנרגיה, משקיעים ומעצבי מדיניות, אגב, כולם גברים, אשר שוקלים למכור את הגז הטבעי של ישראל גם לחו"ל, לכל המרבה במחיר, על חשבון העצמאות האנרגטית של ישראל. ב-22 באפריל, יום שני בבוקר, ב-8, נתייצב מול מלון הילטון בתל אביב בקריאה לא למכירת הגז הטבעי הישראלי. חשוב להגיע. אם אתם מחפשים סיבה טובה וראויה נוספת להפגין במקום, הנה. בכנס ינאמו 34 גברים ושתי נשים בלבד. שתי נשים?